בסדר גמור, אז אני אקרא את הכתובה ואני אגיד שזה כתובה שאתם בחרתם וזה הכתובה, אני אגיד על זה גם איזה מילה, שהכתובה זה לא מה שרגילים לחשוב שזה איזה סוג של התחייבות כספית, כמו שזה היה בעולם העתיק, אלא בחתונה כמו שלנו זה בעצם איזה סוג של סטייטמנט, של מין הצהרה כזאת ש... בפני כל הציבור, שאנחנו קושרים את הגורלות שלנו. כן, כתובה אחרת לגמרי מה ששלחת לנו, היא לא... לא כתוב שם שום עניין כספי, שום דבר. ממש לא, זה רק על אהבה, כבוד, נכון. שאנחנו מתחייבים אחד לשני, כאילו, להיות בסדר אחד עם השני, ולכבד ולאהוב וכל מיני כאלה. לא, לא שאם אנחנו נעזוב וישר יש את כל הקטע הזה שעוד. בדיוק. כי זה בדיוק הדבר המעניין שאנחנו עושים בחתונות האלה. אנחנו אומרים, מה נכון לזוג צעיר? איך נכון לזוג צעיר? לעמוד בפני הציבור, מה הוא יגיד 200 זוז, כאילו המטבע הזה של... גם דיברנו איתך על זה, אתה זוכר שיש... חתונה, יש כאלה שלא יכולים לעשות אותה בישראל, יש כאלה שלא רוצים לעשות אותה בצורה כמו שזה נהוג. ואני חושב שמה שאנחנו עושים בחתונה ישראלית, בהוויה, אנחנו מציעים לישראלים שרוצים לקחת את הטקס הכי משמעותי בחיים שלהם, ורוצים לעשות אותו באופן משמעותי וקשור למורשת היהודית, ככה שהם ירגישו בתרבות היהודית בבית. זה חיוני למדינת ישראל ולעם היהודי שכל צעיר וצעירה שחיים בעם הזה ירגישו שהמורשת הזאת היא שלהם ושהיא מבטאת אותם. עכשיו, בגלל פוליטיקה ובגלל דת ובגלל כל מיני דברים, יש רבים שלא מסוגלים ויש רבים שלא, מרגישים מנוכרים לטקס הזה. התפקיד שלנו בטקס שאנחנו עושים זה לידד את הטקס הזה לאנשים הצעירים, שילמדו, שיכירו אותו, שירגישו שהוא שלהם, ומתוך המקום הזה יעצבו אותו ויבנו אותו ככה שהם יהיו חלק ממנו. ואז אם יותר ויותר אנשים במדינת ישראל, ואולי בעם היהודי כולו, ייקחו את האחריות, במקום רק לכעוס על מישהו שגונב להם את הטקס, ייקחו את האחריות ויעצבו את הטקס כמו שהם רוצים, אז בסופו של דבר יבואו גם השינויים החוקיים והציבוריים, כי הרבה מלמטה יעשו את הטקס שנכון להם, ובשביל זה אנחנו כאן לעבורם. יעשו, ילכו בדיוק לקנות כרטיסים בסינמטק, זאת אומרת, אנחנו... יהיה איזה קצת התרחשות מסביב. מה שחשוב לי להגיד לכם, זה שאפילו שיש לנו הרבה עדים, ומסביב, חברים ומשפחה וזה, ומסביב כל העיר חוגגת, וכולם עסוקים בעניינים שלהם, נורא חשוב שאנחנו, וכל הקרובים לנו, נהיה בתוך הטקס. אנחנו עושים טקס אמיתי, אנחנו לא עושים הצגה. כן. עושים טקס אמיתי, אנחנו מתרגשים, זה החתונה שלכם, זה לא שום, זה לא שום דבר אחר. אז גם אם יש רעשים מבחוץ, אז אנחנו נהיה מרוכזים ומחוברים ומרגישים את מה שאנחנו עושים. אנחנו באמת מתכוונים לזה.